אני מתכננת את הטיול שלי להודו. איזה יופי, את טסה? לא. רק מתכננת? כן. אוקיי. אז בוא, אני גם מתכנן. בבקשה. בא לי חוף. יוון, מה דעתך? פיתגורס. פיתה מה? פיתגורס. רוצה שם סולודש? לא, המתמטיקאי היווני שחי לפני 2500 שנה. וואי. הוא זה שגילה שכדור הארץ הוא כדור. למה? הם חשבו שהוא קובייה? האמת שפעם חשבו שכדור הארץ שטוח. נו, באמת? קאמון! רגע, פיתגורס מהבגרויות? כן, בדיוק! אז תגידי משפט פיתגורס. אז שלום, אני אחמד. אני יעל, והיום אנחנו נדבר על משפט פיתגורס. בחלק הראשון אנחנו נחקור את המשפט בעזרת מוצג במוזיאון. בחלק השני נבנה ביחד דגם של המוצג. פתיח? פתיח. אז מה בעצם המשפט הזה אומר? המשפט אומר שבמשולש ישר זווית, הניצב בריבוע ועוד הניצב בריבוע שווה ליתר בריבוע. או במילים אחרות, A בריבוע ועוד B בריבוע שווה ל-C בריבוע. למה A בריבוע? למה לא A בשישית? אז אם נדמיין פה ריבוע מהניצב הזה ואז hey, בריבוע... היי, מה לדמיין? בואו נלך למוצג, יש לנו מוצג בדיוק בשביל הדבר הזה. הנה המשולש ישר זווית שלנו. משפט פיתגורס מדבר על השטחים של הריבועים האלה. נכון. השטח של הריבוע הזה, A בריבוע, פלוס השטח של הריבוע הזה, B בריבוע, שווה לשטח של הריבוע הזה, C בריבוע. נסובב את המוצג ונראה מה קורה. אריאל, אתה יכול לעשות את זה בהילוך מהר? והנה, משפט פיתגורס. המשפט הזה עובד רק על ריבועים או על עוד צורות? הוא עובד בכל מיני צורות, אפילו צורות אמורפיות, אבל זה כבר לתואר שני. תגידי, ראית את הסרט של קוסם ארץ עוז? ברור, אבל מה הקשור? כשהדחליל מקבל את המוח, מה הדבר הראשון שהוא אומר? הוא אומר משפט פיתגורס, עם קצת טעויות. כן, אבל זה די ברור. כי מי שיודע את משפט פיתגורס כנראה שיש לו מוח. נכון. איפה משתמשים במשפט פיתגורס ביום יום? אוקיי, אז נגיד אתה רוצה לבנות רכבל. כן, בדיוק חשבת על זה אתמול. אז אם אתה יודע את הגובה של ההר, ואתה יודע את המרחק שלך ממנו, אז תוכל לחשב את האורך של הכבל שתצטרך. יפה מאוד, מגניב. ראינו שבעזרת משפט פיתגורס אנחנו יכולים לחשב את המרחק. אורי, אנחנו פשוט מצלמים פה בדיוק. שנייה, אני רק פה תולה את התמונה וזה. מסתדר? לא, הסולם לא מספיק ארוך, אני לא יודע איזה אורך אני צריך, כי הוא לא מגיע, השולחן פה מפריע. אורי, תן לי דקה, בעזרת משפט פיתגורס אני יכול לחשב לך את האורך הנכון של הסולם כדי לתת את התמונה. אחמן, תטפל בזה, אני חייבת ללכת. ביי, יעל. ביי. אורי, מה הגובה שאתה צריך לתת פה את התמונה? צריך בערך 3.5 מטר. במרחק מהקיר? 2 מטרים. אז לפי משפט פיתגורס, 3.5 בריבוע זה 12.25, 2 בריבוע זה 4, ביחד זה 16.25. השורש הריבועי של 16.25, בוא נגיד שזה השורש הריבועי של 16, 4. טוב, אז אתה צריך סולם בגובה של 4 מטרים. אוקיי, אני אלך לסדר את זה, תודה. כיף. ואנחנו, בואו נלך למעבדת מייק, כדי לבנות את המוצג שדיברנו עליו קודם. הגענו לחלק השני שלנו, במעבדת מייק. עכשיו אנחנו נכין דגם למוצג שראינו בחלק הראשון. אז מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים משולש, אנחנו כאן נשתמש במשולש שחתכנו אותו בלייזר. אתם יכולים להשתמש במשולש מקרטון, גולות, מספריים, סרגל, עקרונות, קשים. אם אין לכם קשים אתם יכולים להשתמש גם במקלות רופא ודבק חם, ולזרם דבק חם, שהוא חם. אז בואו נעבור לבנייה. מה אנחנו צריכים? קודם כל, מביאים את המשולש, שמים אותו כאן, ומביאים הפרון, ומסמנים את ההיקף של המשולש. ואחר כך, מביאים את הסרגל, מודדים את הצלעות שלנו, ומביאים
מציירים ריבועים על כל צלע. אז עכשיו אנחנו רוצים להקיף את המטעה של הצורה שקיבלנו, ובזה אנחנו נשתמש בקשים. אני כבר גזרתי קשים באורך של כל ריבוע שציירנו כאן, ועכשיו אנחנו צריכים להדביק. אנחנו נשתמש בדבק חם כדי להדביק, תזהרו, זה באמת חם, ואם יש מבוגרים לידיכם, הם יכולים לעזור, זה יותר טוב. אז מה אני עושה? עכשיו אנחנו נחזיר את המשולש לאמצע שיחסום לנו את הדרך. עכשיו אנחנו נשתמש בגולות, נשים את הגולות כאן בשטחי הריבוע כדי לראות אם באמת משפט פיתגורס מתקיים. הנה, עובד. אז אני מזמין אתכן ואתכם לבנות כזה בבית או בכיתה, ולעלות את זה לרשת ולתייג אותנו. ביי ביי.